אוקיי, אז רציתי להעלות בנפרד וידאו שמסביר רק בקצרה על כפפות גומי ולמה זה חשוב. בואו נחלק את זה לשניים. עבודה עם חומרים על בסיס פטרוכימי, שזה אומר בנזין, סולר, שמן נגד חלודה ושחרור פרגים, לבין דברים שמבוססים על אצטון, כמו למשל ספרי קרפורטור או לשחרור סתימות מערכות דלק, תקראו לזה איך שאתם רוצים. רוצים לעבוד על דברים שהחשיפה לדלק, סופרלוב, שמנים, על בסיס פטרוכימי, זה נקרא, תעבדו עם ניטריל. חפשו את הדבר הזה, את המילה הזאת, ניטריל, זה מה שאתם רוצים. הוא עמיד בחומרים הפטרוכימיים. ולמי שרוצה לעבוד עם מערכות דלק, אבל נחשף יותר לדבר הזה, ספרי קרבורטור, או לאצטון, אוקיי? כל הדברים שמבוססים אצטון, תרצו להשתמש בכפפות לטקס. ועכשיו אני אסביר עוד משהו, שזה יהיה יותר ברור. כפפות ניטריל, על כן, עמידות בדברים פטרוכימיים הדברים על בסיס אצטון פוגעים בהם. וההפך, כפפות לטקס, שאני פה להראות לכם כרגע, בדרך כלל לבנות, חצי שקופות כאלה, חלקם עם אבקה בפנים, חלקם בלי. כפפות לטקס, עמידות בדברים מבוססי אצטון, ומתפרקות בדברים פטרוכימיים כמו בנזין, ובשימוש מתמשך בשמנים, וכן הלאה. וזה דבר שהרבה אנשים לא יודעים אותו, ולא מיישמים אותו, ומי שעובד עם שני הדברים, כדאי מאוד שיחזיק גם כפפות ניטריל, כן? יש אותם בצבע כזה, זה מאוד נפוץ, יש גם שחור וכתום למי שראה את ווילרס דילר, ראה את הכתומות, ובתוכניות אחרות גם את השחורות, למען האמת זה שהחליף את הבחור עם הכפפות הכתומות, עובד בלי כפפות, זה בעיה שלו, ולהחזיק גם לטקס. זאת אומרת, חשופים לשני החומרים האלה, צריכים לעבוד עם שני החומרים האלה, תחזיקו גם ניטריל וגם לטקס.